היי פרוגי, אני נועה קלה. היי, מה שלומכם? בסדר. אז העונה מתחילה היום. מה, איך נראה הרגשה? אתם מתרגשות? וואו, האמת שמאוד. זה כיף לראות את כל הדרך שעברנו, בעצם לראות אותה מזווית שונה, ורק ללמוד מזה, וזה הולך להיות מדהים, אני מקווה. טוב, אז אנחנו עוד לא כל כך מכירים אתכן, אז בואו תספרו לי קצת על עצמכן. אני מדגמנת. אני גם... ב-MC2 מודלס. אני גם משחקת, זה גם תחום שהוא תחביב בשבילי, ואני גם רוצה מאוד להשקיע בו. אני נועה קירל, בת 14, זמרת, שחקנית ורקדנית. והוצאתי שני שירים, שניהם הגיעו לשתי מיליון כבר. קוראים לי לינו, אני בת 7, אני גרה באשדוד. מה את עושה? מדגמנת, מגיל שנה. אני רותם וזו אמא שלי, אתי. אני כדורגלן, אני משחק בקבוצה שהיא קטנה. זו ג'וי, הבת שלי, מזה 12 וחצי שנה, דוגמנית מגיל 7. אפשר לומר שהיא עשתה את רוב החברות בארץ, עשתה קצת גם בעולם. מה הופך את אבא לפושר? האמת שעשינו, המקרה שלנו זה טיפה הפוך. בכל עונות ראיתם הורים שההורים הם בעצם הפושר, אבל פה אני הדוחפת, אני דואגת שהכל מאורגן, מסודר. אני בוחרת אם זה הסטייליסט, שיער, איפור, וזה נורא חשוב לי גם את השירים ואת הכיאוגרף. זה נורא חשוב לי שאני אהיה מאחורי כל התהליך הזה, כי בסופו של דבר אני עומדת מאחורי זה. אם היא הייתה רוצה להפסיק, מה היית חושבת על זה? הייתי מנסה לגרום לה לא להפסיק ולסיים את מה שהיא התחילה, כי אנחנו לא מפסיקות באמצע המרוץ. אז בואי עכשיו נעשה משהו הפוך. את תהיה הפושר של אמא שלך ותנסי לשווק לנו אותה. טוב. רגע, חכו, אני אחשוב על זה. אמא, דלת. לשווק אותה? אישה מאוד חזקה. שלא משנה מי שעומד בדרך שלה, היא בשלה. מעניינת, משכילה, אינטליגנטית. אבא, גבר, חתיך, חורס, כובש, ואין עליו. מהמם. היא דיילת אוויר, בחירה באלעל. טעם יש לה, עסקה באופנה המון שנים. באה מבית שהיא מבינה מה זה אופנה, היא יודעת את כל העניין הזה. הייתה את כל הפרשה עם השיר שלך, זה משהו שגרם לך קצת, את יודעת, להתבייס? הצטערת על זה שהוצאת את השיר או ש... ממש לא, זה רק נתן לי יותר כוח. אני רואה את התגובות ואני אומרת, בוא נצא מזה אחלה שיר, כי אני מתחילה עכשיו גם לכתוב, והתגובות האלה רק נותנות לי יותר, את יודעת, מדרבנות אותי להמשיך, וזה רק עזר לי, אז תודה להם. ומה אתה חשבת על כל העניין הזה? אני חושב שזו הדרך הנכונה. תגובות תמיד יהיו. מה שנועה בחרה לעשות עם התגובות, במקום להגיב אחד אחד, היא מתחילה לכתוב את השירים הבאים שלה, ושם היא תענה לכולם מה היא חושבת, וגם מה אני חושב היא תייצג אותי בדבר הזה.